שלום חברים, ברוכים הבאים לסרטון החדש. היום אנחנו הולכים לפתוח בוסטר בוקס של Ruler of the Black Flame. זה בעצם חלק מהסט היפני של Obsidian Flames. אז יאללה, בואו נתחיל. כמובן מה שאנחנו רוצים להשיג פה מהסט הזה זה ה-SAR של צ'אריזארד, שאתם כולם מכירים אותו כנראה כבר. צלח ממש יפה, שהאמת שקיבלתי אותו באנגלית, אם אני זוכר נכון, מתי שאובסידיאן פלימס יצא, זה היה כבר מרגיש לפני מלא זמן, זה היה נראה לי לפני את האמת כמעט שנתיים, זכור לי אוגוסט 2023, או אולי אני טועה. היו הרבה מאוד קלפים שדווקא היו יחסית שווים בסט, אבל אז הערך שלהם פשוט צנח. הסט יצא בכללי בזמן לא כזה טוב לקלפי פוקימון, לא יודע מי מכם אסף קלפים באותו זמן, אבל זה היה לפני כל ההייפ שיש. עכשיו אז היום אנחנו פותחים רק בוסטר בוקס אחת, כי קצת בעייתי מי שמנוי ממנו. וואו, אוקיי, אז א' כל זה אחד מהקלפים האהובים עליי בסט, חייב להגיד, למרות שזה רק AR של ניינטלס, פוקימון שאני מאוד אוהב. קלף פשוט ממש יפה, כאילו וואו, תראו את זה, אחלה מנות. אז כמו שהתחלתי להגיד, כמובן שאין משלוחים לארץ, אז יש לי רק עוד את כמה בוסטר בוקסים שנשאר לי מהזמנה האחרונה שעשיתי, שהם שם מאחורה. אז לפחות עד הכנס גם, נראה לי נעשה סרטונים שפותחים רק בוסטר בוקס אחד. ואז בכנס שיש ב-18 לשביעי, וגם פוקיזון יהיה בו, שאנחנו הולכים אליו, נעשה שם ולוג, יהיה מגניב. תבואו לכנס, יהיה כיף. אז שם אולי נראה אם נקנה כמה קופסאות או כמה דברים לפתוח. תכתבו מה אתם רוצים שאני אפתח, אולי נפתח את הסט החדש של Black and White. אבל נראה, אולי יש שם קופסאות מניות או משהו זה, אבל בעיקר מה שאנחנו מחפשים בכנס זה קלפים דורגים של אמבריון ביפנית, קלפים דורגים של Hidden Fates באנגלית, זה כמובן מה שאנחנו מחפשים. אם לכם גם יש את הקלפים האלה ואתם רוצים להחליף אותם, תבואו נעשה טרייד, יהיה ממש כיף. אבל תקשיבו, איפה כל שאר ההיטים שלנו בקופסה הזאת? לפחות קיבלנו AR אחד ממש יפה בינתיים, AR הכי טוב בסט, לדעתי לפחות. בואו נמשיך ונראה אם אנחנו יכולים לקצת במזל ולהוציא את ה-SAR של צ'אריזארד. אם כן, זה יהיה באמת מטורף, זה יהיה פתיחה מטורפת. אנחנו צריכים קצת לקבל דברים יותר טובים, מה זה? הפתיחות האחרונות בערוץ אין לנו מזל בכלל. אנחנו צריכים להשיג איזה SAR או משהו. טוב, בינתיים נראה שאנחנו מקבלים בכלל את ה-ARים שלנו, שלא נדבר על ה-SAR. אני מקווה שהמזל שלנו יכול להשתנות. טוב, תקשיבו, משהו פה לא סביר בעליל, לא סביר. אנחנו עדיין ממשיכים לפתוח, אבל כמובן, אוקיי, EX סיפור מצחיק עם ה-EX הזה, או לפחות עם הפוקימון הזה, שניסיתי להשלים את הסט הזה באנגלית. זה הסט הראשון והאחרון שניסיתי להשלים באנגלית בפוקימון, זה פשוט היה ממש קשה למצוא את הכמה קלפים החסרים שהיו לי, ופתחתי גם איזה 9 בוסטר בוקסים. אוקיי, אז אין לנו SAR, אבל יש לנו את הסיקרט רייר, אז זה הסיקרט שיצא לנו. אחלה פאטרן, אחלה טקסטורה יש לנו. כשניסיתי להשלים את הסט הזה באנגלית, כמובן שגם למרות שפתחתי 9 בוסטר בוקסים באנגלית של הסט הזה, אוקיי, ואנחנו ישר עוברים מהיט להיט, את ה-AR של PG אוטו. תגידי לי מה אתם חושבים על הסטייל המולד של הקלף הזה. אני אישית כזה חצי עליו, מצד אחד זה נראה לי יפה, מצד שני לא יודע אם זה הסטייל שאני הכי אוהב, זה כאילו מזכיר איך שפשוט הפוקימונים נראים בסדרה, שזה כן מגניב. למרות שפתחתי כל כך הרבה בוסטר בוקסים של Obsidian Flames, עדיין לא קיבלתי את כל הקלפים בסט, אז היה לי חסרים כמה קלפים, ומשום מה פשוט היה ממש קשה למצוא ספציפית את הקלפים שחיפשתי. ואז לעומת זאת, שפתחתי קלפים כאילו ביפנית, וניסיתי להשלים סטים ביפנית אחרי זה, אז מה שיש זה באי-ביי יש פשוט חנויות שלמות שיש בהם את כל הקלפים שאתם יכולים רק לרצות. כאילו ברגע שיוצא סט, יומיים אחרי שיוצא הסט, בום, יש להם כבר את כל ה-ARים, כל ה-SRים, כל ה-SARים זמינים לקנייה ולמשלוח הביתה, שמשלוח לוקח את הזמן, כן? כי זה מיפן, אבל עדיין
אוקיי, והנה זהו היעד האחרון שלנו לקופסה, וזה סיזור. אנחנו סתם נסיים לפתוח את הבוסטרבוקס הזה. אז אם אתם גם אוהבים להשלים סטים כאילו, אז אני ממליץ לכם באמת לעבור ליפנית, כי פשוט כל קלף שחסר לכם, אתם יכולים פשוט להזמין ישר בום טק ומגיע כאילו, מגיע הביתה, שזה משהו שלא ממש מצאתי באנגלית, פשוט אין את זה, זה לא כזה קטע שלהם. אנחנו עוברים בחברות האחרונות. אוקיי, ואין לנו שום היט. עכשיו גם אנחנו נראה שאין לנו שום היט בחבילה האחרונה, כי ככה הבוסטרבוקסים בפעמים עובדים. אבל אנחנו רק נוודא, וכן, אין כלום. אוקיי, אז אלה ההיטים שלנו, זה הסיקרטר שלנו, נראה לי קודם קוראים לזה גלימור, אני לא זוכר, יש לנו את סיזור, יש לנו את פיג'יות, ואת ניינטלס, אחלה היטים היה לנו. היה סרטון קצת יותר קצר היום, אבל אני מקווה שעדיין נהנתם. תבואו לכנס שיש ב-18 לשביעי, יהיה ממש כיף, יהיה פגז, אני אעשה שם ולוג, נצלם סרטון, יהיה מגניב. חוץ מזה, שימו תגובה למטה, תנו לייק, תעשו סאב ואנחנו נתראה בסרטון הבא.